שימני כחותם על לבך, כחותם על זרועך, כי עזה כמוות האהבה, קשה כשאול הקנאה, רשפיה רשפי אש שלהבותיה. שיר השירים. שלום. הפעם התוכנית תוקדש לאהבה. כל מה שקשור לאהבה בינו ובינה. קנאה, רכושנות וכל מה שביניהם. בואו נתחיל. רבים לפניי כבר ניסו להגדיר את האהבה, להסביר אותה, לנסות להבין אותה. כנראה שזה בלתי אפשרי. סוגי אהבה רבים לנו. יש לנו אהבה שהיא באה מתוך הערצה. אהבה שבאה אם לילדיה, או להפך. אהבה של בן זוג. אהבה אובססיבית, שנוצרת מבעיה. אהבה תלותית. אהבה מקנאה ורכושנות. אהבה שבאה מחרדת נטישה. לכל הדברים האלה אנחנו קוראים אהבות, אבל לא תמיד זאת אהבה. לפעמים אנחנו מכלילים בתוך קטגוריית האהבה גם בעיות שאנחנו מביאים איתנו, ואין להם בכלל קשר לאהבה. ננסה לפשט את הדברים ולהבין כל אהבה, מה היא באמת ולאיזה כיוון היא מכוונת. כמובן שנביא גם דוגמאות ועצות לכל מיני סוגים של אהבות, מה עושים, איך עושים ובאיזה מצבים יש לפעול. כותבת לי שולמית, שלום, אנחנו נשואים 20 שנה ואנחנו חיים כמו שני זרים בבית. זו אהבה שבדרך כלל דועכת. היא התחילה כאהבה גדולה, אחר כך 40 ילדים, עסוקים, ואחרי 20 שנה אנחנו פתאום מוצאים את עצמנו כמו שתי זרים, וזה לא אחד קורה, זה קורה לרבים. במקרים כאלה, הזוג לא רוצה להיפרד, כי לא רע להם באופן כללי יחד. הם מבינים אחד את השני והכל בסדר, אבל שום דבר שם לא חי, הכל ממש מת. במקרים ספציפיים כאלה, כשלא רוצים להתגרש, אפשר וניתן להעיר את האהבה הזאת. מה שנקרא להחזיר את עלומיה, ליצור שוב עניין. אחרי 20 שנה אני מניח שהילדים הם כבר בני נוער, הם כבר לא ילדים קטנים. ככה שהם פחות בבית, ולכן פתאום הזוג מוצא את עצמו בסיטואציה של משעמם. אין הרבה על מה לדבר, הוא הולך לעבודה, היא בבית, או הולכת לעבודה גם. אין כאן משהו שיוצר עניין. לכן במקרים כאלה, אם אנחנו לוקחים את עצמנו לידיים, ומתחילים לטייל, ומתחילים לצאת ולבלות, ועושים את זה בהתחלה לפעמים נגד רצוננו, זה נראה כזה כאילו מאולץ. אבל זה בסדר. זה מצוין. אנחנו מתחילים ככה, ובהדרגה אנחנו מוצאים עניין בדברים, ופתאום נמצא את עצמנו ממש כמו זוג ילדים שובבים מפעם, שמתחילים בחזרה להעיר את הזוגיות הזאת ואת החיים האלה. זה נקרא להציל זוגיות שבהדרגה הולכת ומתה. ישנם כאלה שיש להם את הקושי להתחיל עם זה, ולכן במקרים כאלה אני ממליץ על משהו שנקרא בבל ערוס. בבל ערוס זה חומר קבלי שבעצם בא להעיר את הצד המיני שבזוגיות. לפעמים זאת היא הנקודה שמשם זה מתחיל לפרוץ. אהבה נוספת היא האהבה שבאה מתוך הערצה. בדרך כלל סוג האהבה הזה לא מחזיק הרבה זמן, ואני מדבר על הערצה של מישהו. זאת אומרת, זה יכול להיות שאישה מעריצה את הגבר שלה, כי הוא מדריך, או הוא מפורסם, או הוא סלב בצורה כזו או אחרת. והאהבה שלה נובעת בעצם אל האישיות של הבן אדם, ולא אל הבן אדם עצמו, אלא, לא האישיות שלו, אלא התדמית שלו. וכשאנחנו מאוהבים בתדמית, התדמית הזאת באיזשהו שלב בחיים
נעלמת. ואז איתה ביחד האהבה, כי האהבה לא הייתה אל האדם עצמו, אלא התדמית ומה שהוא ייצג. זה נקרא אהבה מתוך הערצה. זה קורה לתלמידים ומורים, או באוניברסיטה. אני שמעתי על פרופסורים מבוגרים שהתחתנו עם סטודנטיות צעירות, כי הסטודנטית לא ממש מצאה בפרופסור כליל יופי, או משהו אחר, אלא הערצה שהייתה אליו, זה הדבר שבעצם משך אותה, ובאיזשהו מקום היא הרגישה שהיא רוצה להיות מקום ראשון לפני כל המעריצים שלו. ומה יותר טוב מלהיות בת הזוג ולהתחתן? אז במקרים כאלה אני נתקלתי לא פעם, שבאו אליי ואמרו לי, תשמע, הזוגיות הזאת, אנחנו ככה וככה, ואז אני שואל, את התחתנת או אתה התחתנתם מתוך הערצה, או מתוך אהבה אמיתית? אם התשובה היא מתוך הערצה, אז אני מראש אומר שהזוגיות הזו לצערנו תמה ברגע שההערצה של האדם או הפופולריות שלו ירדה והוא נעלם. אם אנחנו לוקחים אהבה שהיא אובססיבית, או מה שאנחנו יכולים להגדיר גם קנאה, קנאת יתר, איך זה בא לידי ביטוי? כשאישה או גבר מתחתנים, פתאום הופך, או הגבר או האישה, זה לא משנה, כל אחד יכול לראות את זה מהצד השני שלו, לאובססיביים. כל הזמן מתקשרים, איפה את נמצאת, מה את עושה, עם מי דיברת, מתחילים לבדוק בתוך הטלפונים, מי זה השיחה הזאת, ומתקשרים ועוקבים. זאת לא אהבה. זה סוג של רכושנות. אותו הגבר רואה באישה רכוש שלו, שהוא חייב לשמור ולהשגיח עליה שחס וחלילה מישהו אחר לא יגנוב אותה. רודף אחריה בכל מקום, מה שנקרא מוציא את נשמתה, לא נותן לה לחיות. וזה גם הפוך. נשים עושות את זה לגברים. וזה מעקבים, וזה חשדות, ואם הוא דיבר עם מישהי, אז הוא כבר בוגד, והוא כבר שוכב איתה, והוא כבר מתעלם ממנה. עושים סצנות וסיפורים מדברים שאין להם שום בסיס. כי כל זה בא מתוך חרדה, חרדת נטישה, שלא יעזוב אותה חלילה, שהיא לא תישאר לבד, שמישהי אחרת לא תיקח אותו. הדברים האלה הם המתכון הבטוח להרס הזוגיות והסיום שלו. אין דבר בטוח יותר מקנאה כזאת כדי להרוס את הזוגיות. ברגע שאנחנו מפסיקים לפרגן לבן זוג שלנו, אנחנו סיימנו את הזוגיות הזאת. ובהדרגה זה הולך ודועך עד שזה מגיע לגירושים, וגם אז בדרך כלל הגירושים הם מאוד קשים, כי תמיד האישה או הבעל יאשימו איזה מישהו שזה בגללו, ואף פעם הם לא יקחו את האשמה עליהם שהם היו כאלה אובססיביים וחונקים. אז ישנם שקוראים לזה אהבה. זאת לא אהבה. זו רכושנות. זה אובססיה. זה מתכון להרס עצמי והרס זוגיות. אם ישנם ילדים כבר במערכת הזאת, אוי ואבוי, כי זה מה שהם לומדים. אומרים שהורים לגרושים יהיו גרושים גם כן. אומרים, זה לא בהכרח נכון. כי הם רואים ולומדים מהבית את היחס ואת הקשר שיש להורים שלהם. וככה הם נוהגים. הרי אם אבא מתנהג יפה, אז גם הילד יתנהג יפה. אם האמא מתנהגת כנועה, אז גם הבת שלה תהיה כנועה. כי זה מה שהיא ראתה בבית. זה לא בהכרח צריך להיות ככה. אבל, כמו שאמרתי, לפעמים הגירושים במקרים האלה, ככל שיהיו מהר יותר, יהיו טובים יותר, אם אנחנו באמת חושבים על טובתו של הילד. אם טיפלנו וניסינו לטפל, והמצב לא השתנה, ואנחנו נמצאים בסוג אהבה חולנית, כדאי לפעמים עבור הילדים אפילו להתגרש. כדי שהם לא יספגו את האווירה הזאת ויבטיחו דור המשך של בעייתיות כזאת. פנה אליי בחורצ'יק אחד ואמר לי, יצחק, אני רוצה להתגרש, אבל אשתי מאיימת עליי שהיא תתאבד. זה נקרא אהבה תחת איום. אם לא תאהב אותי, אני אמות. הבחורצ'יק לא רוצה על המצפון שלו את זה. הוא אומר לי, מה אנחנו עושים במקרים כאלה? ובכן, נתתי לו את הפתרון.
נתתי לו משהו לעשות, הוא עשה את זה באמת, והיא התחילה בהדרגה להפוך את הדברים שלה, והסכימה לגירושים בסוף, ונגמר שם הזוגיות הזאת. כמו שהחלה ככה היא נגמרה. כל זה התחיל בעצם כשהיא האשימה אותו בבגידה. מה זאת בגידה? נלך אחורנית. כשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה, אמר להם, פרו ורבו מלאו את הארץ. לא אמר להם, תתחתנו, תקימו בית, ואחר כך תפרו ותרבו. אלא אמר מיד, פרו ורבו. זאת אומרת, לא הציב שום תנאים. אגב, זו המצווה הראשונה בתורה. פרו ורבו, המצווה הראשונה בתורה. יכול מאוד להיות, בגלל זה הקשר המיני הוא הדבר הכי חזק ששואפים אליו תמיד, בכל מקום ובכל מצב. ובכן, מטבעו של האדם, אם אנחנו נסתכל בטבע, אנחנו נראה תמיד את הזכרים שהם מחזרים אחרי כמה שיותר נקבות. כדי להפרות את זרעם, להרבות את זרעם, וזו התכונה של הגבר, כי זה מה שהוא יכול לעשות, לא מעבר לזה. אישה לעומת זה, ברגע שהיא יולדת, היא מקיימת את ההמשכיות שלה. זה לידה ממנה, מתוכה בה. גבר צריך, מה שנקרא, לרוץ אחרי הרבה, כדי להרבות את זרעו. ותכונתו הבסיסית של הגבר היא תמיד לתת עינו גם בסביבה. הנאמנות, כל הצורה הזאת של הנשואים ונאמנות, בעצם באה לנו מתוך התורה, לא כמצווה, אלא כפרשנויות, שבאות להגיד, לבנות תא משפחתי, כדי שגם חלילה וחס לא יהיו אחר כך גילוי עריות, בלי שידעו אנשים, כי אז כל אחד מפיץ זרעו איפה שהוא רוצה. אבל התכונה של הבגידה נמצאת ומוטבעת בגבר, מהיום שהוא עוזב את ביתו, נאמר. אבל האישה תמיד תרצה את החלק, הפינה החמה שלה, הבטוחה שלה, עם הילדים ומישהו שידאג לה ולילדים. זה התכונות, ואי אפשר לשנות את התכונות האלה. לכן יש לנשים רבות משיכה אל גברים עשירים. זה לא בגלל שהוא עשיר. הוא יכול להיות מאוד מכוער, שאם לא היה לו כסף היא לא הייתה מסתכלת עליו בכלל. הכסף שלו בעצם נותן לה את תחושת הביטחון, ואז היא חושבת שהיא גם אוהבת אותו. זה משהו שהוא נמצא בתוך התת מודע שלנו. גבר שהוא גדול, עם שרירים חזקים, לא פעם מושך יותר את האישה, כי היא רואה בו סוג של מבטח, משהו שיגן עליה וישמור עליה. זה עוד פעם אני אומר, משהו בסיסי בנו. זה משהו בתת מודע שלנו. אם אנחנו נראה מישהו חלשלוש כזה ואין לו כסף, או מכוער, אנחנו לא נמשך אליו. למה? מה הוא יכול לתת לנו? מה הוא יכול להציע לנו? אם נבדוק באהבה של האישה לגבר, תמיד יש שם משהו שיש בו דאגה להמשכיות שלה. אם הוא יפה, זה כדי שהצאצאים שלה יהיו יפים. אם הוא עשיר, זה נותן לה את הביטחון לגדל אותם עם ביטחון כספי או כלכלי או השכלתי או כל דבר אחר. אם הוא גדול וחזק, ביטחון של שמירה עליה ועל בני ביתה ועל הילדים שלה. יש אצל האישה את התכונה שהאהבה מתעצמת כאשר לגבר יש את התכונות המתאימות לה. לגבר אין את זה. הוא צריך שהיא תהיה יפה, הוא צריך שהיא תהיה נחמדה, מושכת, ומפה והלאה הוא לא צריך מעבר לזה שום דבר. זה לא בא בקונסטלציה של אהבה, אלא הרבה פעמים גברים שוכבים עם נשים מאוד מכוערות, ואחר כך הם לא מבינים איך זה קרה להם אפילו. היצר לא ניתן להתגבר עליו. יצר מיני לא ניתן להתגבר. אנשים עושים מעשה פשע עד כדי רצח בגלל יצר מיני. זאת אומרת שזה היצר הראשון שטבע בנו הקדוש ברוך הוא,
באדם וחווה, כשאמר פרו ורבו, המצווה הראשונה הזאת, יש לה כוח מעבר ליכולות הבסיסיות שלנו לשלוט בה. צריך להעמיד את האדם בתנאים המסוימים, ואז הוא מאבד את הצפון, נקרא לזה. ככה שהבגידה היא משהו שמוטבע בגבר, ותמיד אומרים, אם יש לך בבית את כל מה שאתה צריך, אז למה אתה מחפש בחוץ? והרבה אנשים יש להם בבית את כל מה שהם צריכים. אישה יפה, חכמה, ילדים, בית, מכוני, הכל. ובכל זאת הם נותנים עיניהם באחרת. זה יצר שמוטבע בנו עוד מהתקופה הפרה-היסטורית. אין מה לעשות נגדו. אולי עוד 1,000,000 שנה, אם אנחנו נהיה קיימים, התכונה הזאת אולי תשתבש באיזשהו מקום. אבל עד אז יש גם להבין את החלק הזה, וכשאנחנו רוצים באמת לשמור על זוגיות, אז אנחנו צריכים לגרום לעניין כל הזמן. לגרום לעניין, לא אובססיביות. הגבול בין עניין לאובססיביות הוא מאוד דק. וברגע שאנחנו גורמים לעניין יתר, שזה טלפונים ואיפה אתה ומה אתה עושה ועם מי דיברת, זה לא עניין. זה אובססיה. וכאן אנחנו עלולים לאבד את הבן זוג שלנו. לכן יש מספר דברים בקבלה, שהיא מאז ומתמיד ידעה שהזוגיות היא הבעיה הכי גדולה שיש לנו. וישנם הרבה מאוד דברים שנקראים קמעות, סגולות, חותמים, חומרי קבלה, הרבה דברים שהם מיועדים כדי לשמור את הזוגיות הזאת, את הנאמנות הזאת. יש דבר שנקרא חותם שלמה, שזה הדבר הזה. זה דומה לזה, כי אין שתיים אותו דבר, זה תמיד, כל אחד, זה נכתב באופן ספציפי עבורו. וזה מתיר לנו לקשור זוגיות על פי כתובה. מה זה אומר? אסור לקחת זוג ולקשור אותם. כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את החירות. ואם הקדוש ברוך הוא נתן לנו את החירות, אין לנו זכות לשלול אותה. לכן, כשהזוג נשוי על פי דת משה וישראל, או נשוי בדת שלהם, זה לא משנה איזה דת, בעצם הם עושים הסכם ביניהם, חוזה, שאומר שהוא ייתן לה את כל מה שהיא רוצה, והיא תיתן לו את כל מה שהוא צריך, ובאה הגאולה לישראל. החותם הזה בעצם בא לקשור את הבן זוג, או את בת הזוג, ברמה כזאת שכל נושא הבגידה, או נתינת עין באחר, תהיה מבוטלת. זאת אומרת שגם אם ירצה, אומרים, יבוא עד אליה, אך לא יבוא בה. אומר, גם אם הגבר, לדוגמה, ירצה לבגוד, לא תצלח לו הדרך. ישנם אנשים שעושים את זה בכישוף, בטומאה, וזה אסור. כי אנחנו אף פעם לא יודעים מה המצב עם האישה ביחד. כאשר הזוג מגיע, ואכן זה מה שהם רוצים, אז אפשר לכתוב חותם כדי לקשור את בן הזוג, או את בת הזוג. אבל, כמו שאמרתי, אם הם לא זוג נשוי, אסור לעשות את זה. כי זה משהו שמכניס את שניהם למגבלה. מגבלה של אחד מחויב לשני על פי כתובה. אז כמו שאמרתי, יש כאלה שעושים את זה בכישופים, שגם על זה אני אדבר, או בתוכנית הזו או בתוכנית הבאה, וגם אני אסביר איך עושים את הכישופים. כמובן, לא מומלץ לעשות בבית, כי אני גם לא אגיד את כל המתכון, אבל אני אספר על הרבה סוגים של כישופים ואת הדרך שלהם. חרדת נטישה. זה מונח אגב פסיכולוגי, שאומר שאדם שמרגיש שעומדים לעזוב אותו נכנס לחרדה, וחרדה קשה. זו חרדה שמאוד קשה גם לטפל בה. חרדת נטישה זה אדם שאובססיבי לבן הזוג שלו ברמה של אל תעזוב אותי, אני מוכן או מוכנה לעשות הכל למענך כדי שלא תעזוב אותי. ברגע שאנחנו נכנסים חלילה למצב כזה של חרדת נטישה, ואנחנו מאוד חרדים שבן הזוג יעזוב אותנו,
אנחנו מתחילים בהדרגה להשפיל את עצמנו מבלי שנשים לב אפילו. בהתחלה בן הזוג יכול לבגוד ואנחנו נסלח לו מהר מאוד. אין דבר, זה לא הוא אשם. בן הזוג חלילה וחס יכול גם להרים יד. וגם נסלח לו, וכמו שאנחנו תמיד שומעים, זה לא הוא אשם, זה אני הרגזתי אותו. אין כזה דבר. חרדת נטישה דורשת טיפול ארוך, מהיר ומאוד ממוקד כדי לצאת מזה. כי ככל שאנחנו נתקדם במצב והחרדה תלך ותגדל, ככה אנחנו נושפל וככה בן הזוג ידרוך עלינו יותר ויותר, ולא עם בת הזוג הזו הוא יתחתן. הוא יתחתן עם אישה שיש לה דעה משלה, עם ביטחון עצמי, ופתאום היא הפכה לסוג של סמרטוט, או להפך. גם גברים כאלה אני מכיר, שפתאום הפכו להיות הכל. מותר לאישה ללכת ולבגוד ולעשות מה שהיא רוצה ולקחת את כל הכסף, רק אל תעזבי אותי. חרדת הנטישה הזאת זה הרס יסודי ועמוק של מערכת זוגיות, אם לא מטפלים בזה מההתחלה. זאת אומרת שברגע שאנחנו מתחילים להיות חרדים שבן הזוג או בת הזוג עומדים לעזוב אותנו, מיד ללכת לטיפול. אין כאן מקום בכלל למחשבה שנייה, כי מצבים כאלה בדרך כלל הולכים ומתדרדרים. יש גם בקבלה מספר פתרונות לדברים האלה. אני לא אציג את כל הדברים כאן, אבל גם בקבלה יש פתרונות לחרדת נטישה. כי כמו שאמרתי, זו בעיה שהיא בעיה פסיכולוגית. רבים מתחתנים כשאחד מהם יודע שזה לא הזוגיות האמיתית והנכונה לו. ולא פעם נתקלתי בזוגות שבן או בת הזוג אמרו, תשמע, יצאנו איזה 5 שנים, 7 שנים, עכשיו אני אלך להתחיל לחפש מישהו אחר או מישהי אחרת, עוד פעם להתחיל את כל התהליך מחדש. אני יודע שהיא לא בשבילי והיא לא מתאימה לי או הוא לא מתאים, אבל כל כך הרבה זמן היינו ביחד, אז אוקיי, כבר התחתנתי. אלה מתגרשים מהר מאוד, כי הם יודעים שזה לא זה. וברגע שהם נכנסים למחויבות הזאת, הכל משתנה, הכל צף. כי כשאנחנו חברים, אז כזוג כל אחד מנסה תמיד להיות נחמד אל השני, כמה שיותר. אנחנו מראים את הנוצות היפות שלנו, אבל ברגע שאנחנו מתעוררים בבוקר ביחד, וברגע שהבעיות הן משותפות, כל אחד מגיב אחרת. אם אנחנו לא מכירים את בן או בת הזוג לפני, ואנחנו מתחתנים רק כי היינו יחד, ההורים לחצו, האמא שלה אמרה, אם לא, אז תלך מכאן, או כל מיני דברים כאלה, זה מתכון להרס מערכת זוגית. כמו שאני אומר, אין להתחתן שלא מרצונכם. וכשאתם הולכים לעשות בדיקה, יש לי באתר, המרכז לקבלה מעשית, פורום לבדיקת התאמה זוגית. גם פה אני תמיד חוזר ואומר, ההתאמה היא קודם כל ביניכם. אם טוב לכם ביחד, אין מה לשאול על התאמה. אם אתם מרגישים שמשהו מפריע על הזוגיות, אז יש מקום לבדוק התאמה. ומה זה נקרא מפריע על הזוגיות? התערבות חיצונית. זוגות לפעמים מתחתנים, ופתאום מתברר לאישה שהאימא שלו נכנסת לה לתוך החיים, ומשפיעה עליו, ואומרת לו מה לעשות ואיך לנהוג, ומתי לעשות ילדים, וכמה כסף לתת לה, ופתאום האימא שלו, או להפך, האימא שלה, עוד פעם אני אומר, זה מופנה לכולם. פתאום האימא שלו מתחילה לנהל להם את החיים. לפני החתונה היא לא הוציאה מילה, היא הייתה 100%. כאלה דברים צריכים לחתוך מיד. כי בדרך כלל זה מוביל אחר כך למריבות, לשנאה, לאמא שלך אמרה ככה, אני לא אראה לה את הילדים, והיא והוא, והזוגיות הזאת והמשפחה הזאת נהרסים. לכן, במקרים כאלה, אני בדרך כלל ממליץ לכתוב חותם שלמה, שבעצם מנטרל
כל השפעה חיצונית. שזה אומר, גם אם האמא מתערבת, או גם אם חברה מתערבת, או גם אם השכנה מייעצת, כל אחת שתנסה להיכנס אל תוך המערכת הזוגית הזאת, ותנסה לגרום שם, חלילה וחס, לא בכוונה, אבל למריבה, או העצות שהיא תיתן יהיו עצות לא טובות, שעלולות בהמשך לגרום למריבה לבני הזוג, ינוטרלו. זאת אומרת שכל ההחלטות וכל ההתקדמות בקשר וכל המערכת הזוגית תהיה בידיים של בני הזוג. הם התחתנו, הם לא התחתנו עם החמה ולא עם החם ולא עם השכנה ולא עם החברים. לכן, אם פונים אל החברים ואל כולם בשאלה, אז אפשר להתייעץ. אבל לא לתת לאחרים להיכנס לכם לתוך המערכת הזוגית, להגיד לכם איך לנהל אותה, או להגיד לכם איך לגדל את הילדים, או האמא תגיד לבן שלה כמה כסף לתת לה כלה, שהיא לא תשים לה בצד חלילה, שגם בזה נתקלתי, ולהפך, שהאמא של הכלה לא תגיד לה מה לעשות, כדי שהוא יהיה ילד טוב. אין להתערב במערכת זוגית של זוג שהתחתנו. אחרי שהם נשואים 20 שנה, אפשר להגיד להם מה שרוצים. הם כבר לבד ידעו אם לקבל את זה או לא. אבל ההתחלה היא התחלה שעלולה להיות מאוד דורסנית מצד הסביבה, שתביא לסיום המערכת הזוגית. וזה חבל, כי לא פעם הסתיימו מערכות זוגיות כבר בשנה הראשונה, בגלל התערבויות של כאלה מבחוץ. לא פעם מערכת זוגית מסתיימת והאהבה נשארת אצל אחד מבני הזוג. כשאני אומר נשארת, מקוננת בליבו או בליבה לאורך זמן, אפילו שנים. ואותו אחד או אחת יעשו הכל כדי להחזיר את האהבה הזאת. יש דרכים רבות באמת להחזיר את האהבה, אם היא הסתיימה כתוצאה נגיד התערבות חיצונית, או אם היא הסתיימה כתוצאה מכישוף, או קשירה, או עקבה, או נעילה, או דברים שנעשו בכוונה תחילה כדי להפריד בין בני הזוג. אז אפשר להחזיר אותם. המערכת הזוגית הזאת, בדרך כלל שמסתיימת, משאירה, כמו שאמרתי, את אחד מבני הזוג אוהבים, ומתוך הרצון להחזיר את בן הזוג, הוא בעצם יוצר לבן הזוג עכבות. זאת אומרת, פונים לכל מיני כאלה שאומרים, תחזיר לי את האהבה, והם עושים את זה בכישוף, וזה לא תמיד מצליח. ואם עושים את זה בכישוף וזה לא מצליח, זה אומר שהאהבה לא תחזור, אבל מצד שני, אותו בן זוג שרצה להמשיך את הדרך שלו, כי הזוגיות הזאת לא התאימה לו, לא יכול. הוא מגיע למצב שהוא מנסה ליצור מערכות זוגיות והוא לא מצליח. אלה שהוא רוצה אותם, לא רוצים אותו. ואלה שרוצים אותו או אותה, היא לא רוצה אותם. זאת אומרת, נוצר מצב כזה שאין בעיה להכיר. הבעיה ששום דבר טוב לא מתחבר. וזה בא מתוך מעשי טומאה, או כישופים, או קשירות, או דברים כאלה, של בני זוג שנשארו לאהוב. יש לי כאן שאלה ששלחה כוכבה. אני גרושה 4 שנים, והייתי פרודה לפני כן המון שנים. יש לי 3 ילדים שיעוברים. רוצה לדעת בכל לשון ובקשה מה קורה עם הזוגיות. יש לי כאן את כל הפרטים כמובן. עשיתי פתיחה. ובכן, כמו שאני רואה, עד זו שרצית לסיים את הקשר. כנראה שהיה כאן התערבות חיצונית, יכול להיות בגידה או אישה אחרת שנכנסה לתמונה. בכל מקרה, נעשה לך דבר שנקרא קשירה מצד בן הזוג. יכול להיות שהוא קיבל חרטה, והוא רצה להחזיר אותך. התחרט על מה שהוא עשה, התחרט על הדרך שהוא הלך בה, התחרט על הצורה שהתנהג אלך. וכבר היה מאוחר מבחינתך, ואת טבעת את הגירושים האלה. ואז הוא ניסה, או מישהו מטעמו, כשאני אומר מישהו מטעמו, לפעמים באים ההורים
בלי שהוא ידע או היא, ועושים פעולות עבורם. ולכן נעשה כאן משהו כדי לקשור אותך אליו, כדי שלא תוכלי להמשיך בדרך, וככה הסיכויים יהיו הרבה יותר גדולים להחזיר אותך אל הבעל או אל הגרוש. זה לא הצליח כנראה. מי שעשה את העבודה הזאת לא עשה עבודה מספיק טובה, או שעשה אותה בטומאה, ולכן נשארת קשורה. ואת לא מצליחה לפתוח שום קשר זוגי חדש. החוסר יכולת לפתוח קשר זוגי חדש בא מתוך זה שאת קשורה. לכן אני מציע, או שתפני אליי דרך האתר, או שתתירי בצורה כזו או אחרת את החסימה הזאת שיש לך, ואת תראי שאת מהר מאוד תמצאי בן זוג. לא יודע אם תגיעי לחופה וקידושים מהר מאוד, אני לא ממליץ להזדרז, אבל תמצאי מישהו שיהיה מספיק יציב כדי להיות איתך בזוגיות ארוכה ומתמשכת. אני ממליץ לך כוכבה לעשות חותם שנקרא חותם השבעת מלאכים. זה משהו שהוא נכתב על קלף כשר, בדיו כשרה, כמו שרובכם אולי יודעים, אני סופר סתם, ואני כותב את הקמיעות האלה בשעות ובמועדים, וזה מיועד להסיר ממך את כל מה שדבק בך, ואני מדבר במקרה הזה שזה כישוף, קשירה, וברגע שזה יוסר ממך, אני מעריך שיפתחו שערייך לזוגיות טובה. אני אתן מספר עצות, איך אנחנו שומרים על אווירה טובה בבית, על זוגיות מעניינת, ולא סתם משהו משעמם כמו שפתחנו איתו, כשאמרנו שאחרי 20 שנה פתאום 2 זרים בבית. אז נתחיל בזה שקודם כל טיהור הבית הוא הדבר הכי חשוב. כשהבית שלנו מטוהר מאנרגיות שליליות, שהבית שלנו נקי מכל שבב של קנאה או עין הרע או כל מיני דברים כאלה, הזוגיות שלנו תמיד תהיה במצב פריחה. ובמקרה ואנחנו מרגישים שבן הזוג באמת קצת, או בת הזוג קצת מתחילים לרדת בהתלהבותם ואהבתם, יש לנו מספר מוצרים שהם מבוססים על חומרי הקבלה, והם יכולים להיות עזר עבורנו. אם אנחנו ניקח לדוגמה דבר שנקרא אסווד, זה חומר שבו אנחנו שוטפים את הבית. יש לנו כאן, כמו שאתם רואים, קלף שכתוב עליו קרע השטן. קרע השטן פירושו קבל רינת עמך, סגבנו טהרנו נורא. זה הפירוש של קרע השטן. זה פסוק שלוקחים את האות הראשונה מכל מילה, וזה מה שיוצא. זה לא שאנחנו קורעים את השטן, ממש לא. זה חומרים שאנחנו מערבבים, כמובן מקבלים את ההוראות עם זה, ומטהרים את הבית מכל דבר שלילי שחס וחלילה, חס ושלום, שוכן בו או דבק בו. אם אנחנו רוצים לדוגמה להפריד בין אישה שמנסה לקחת לנו את הבעל, או בעל או גבר שמנסה להתעסק עם האישה, והאישה או הגבר נשואים, ואנחנו רוצים להפריד ביניהם, כי בין זוג רווקים אסור להפריד, זה משמיים. כל אחד בבחירה שלו, כמו שאמרתי, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הבחירה. אבל כשאישה לדוגמה מרגישה שבעלה חס וחלילה נותן עינו בעבודה על איזה מישהי, או באיזשהו מקום, לפני שהזוגיות הזאת והאהבה הזאת תיגמר ותיהרס, יש לנו דבר שנקרא עדוק. עדוק זה חומר שגורם לסכסוכים ומריבות, רק בתנאים שבאמת יש מקום לעשות את זה. סתם לקחת ולעשות לבני זוג, זה לא יעבוד. אבל אישה שמרגישה שחלילה וחס, בעלה לדוגמה מתעסק עם מישהי אחרת, תיקח את החומר הזה, תעשה איתו פעילות שצריך לעשות, ופתאום תמצא את הבעל או רב עם אותה אחת, או הקשר ביניהם מתנתק, ככה נחתך מה שנקרא
חד וחלק. זה כאשר אנחנו באמת מרגישים שמשהו חלילה וחס הולך להרוס את הזוגיות שלנו. אחרי הכל, האהבה שלנו שווה יותר מכל דבר אחר, כי זה לבנות בית. ולבנות בית ביהדות זה קדושה. יש לבית קדושה. למערכת הזוגית ולילדים ולמשפחה יש קדושה. יש לנו חומרים נוספים, שאם אנחנו לדוגמה ניקח את הכתירת אל שחור, אם אנחנו יודעים שנעשה משהו על בן הזוג, ופתאום הוא לא מתנהג כתמול שלשום, ואנחנו לא רוצים לקחת אותו למישהו שיבדוק אם נעשה לו כישוף או משהו, אנחנו יכולים לקחת את הכתירת אל שחור, את החומר הזה, לבצע את הפעולה שצריך לבצע, כדי להסיר ממנו כל כישוף שנעשה לו. זה חד פעמי, ולפעמים הפעולה הזאת היא פתאום מחזירה את הבן זוג לבית. כשהצד השני רואה שההשפעות וכל הדברים שהוא עושה לא עובד, פשוט מרימים ידיים וממשיכים הלאה. ישנם חומרים רבים, אפשר להיכנס אליי לאתר ולראות, יש הרבה מאוד חומרים שהם באים כדי לעזור ולשמור על המערכת הזוגית, שתהיה הלאה עם הערצה, עם כבוד, כמו שאמרתי, מומלץ בכל בית. חותם שלמה על שמות כל בני הבית, לשלום בית, לפרנסה, לזוגיות ויהיו לאחד, כדי שבני הזוג לא יסתכסכו בגלל גורמים חיצוניים, לבריאות הגוף והנפש, משהו שהוא כללי לבית לכל בני הבית, וזה דבר שאני בדרך כלל ממליץ, ובינתיים רק דברים טובים אני שומע מאנשים שלקחו את זה. עד כאן החלק של חומרי הקבלה. כמו שאמרתי, ניתן להיכנס לאתר ולראות חומרים נוספים וכיצד לבצע את הפעולות. צר לי עליך אחי יונתן. בתוכנית הבאה על עולם ההומואים והלסביות, על עולם הכישופים, איך עושים כישופים, למה הם מיועדים, איך מכוונים כישוף למטרה מסוימת, איך עושים קשירה, ממה באים העכבות, החסימות, וכל מה שקשור רווקים ורווקות, כיצד למצוא בן זוג מתאים. להשתמע בתוכנית הבאה, ספו למצוות.